איך כדאי לשבור את הצום? אחרי 25 שעות צום בלי נוזלים יש רגישות מאוד גדולה בדפנות המעי ופגיעה גדולה באוכלוסיית חיידקי המעי, לכן כניסה גדולה של מזון לא מומלצת ובעיקר לא סוכרים פשוטים. הם עלולים למשוך אליהם נוזלים למעי ולגרום לתחושת הצפה, בחילה, נפילת סוכר, הזעה וחולשה. מומלץ לא לשבור עם מזון שומני גם, כמו גבינות שמנות או ממרחים או בשר שומני, כי אלה יכולים להכביד על המערכת, כי במהלך הצום יש ירידה בייצור מיצי מרה, וזה מעכב גם את כל תהליך העיכול ומעכב את הספיגה, ואתם רוצים ספיגה טובה יותר להתאוששות אחרי הצום. אז ככל שהצום מתארך, הגוף מגביר גם את פירוק החלבון. לכן, מה אנחנו כן צריכים אחרי הצום? אז תחשבו רגע על אדם באשפוז שמגיע לבית חולים. מה נותנים לו? קודם כל אינפוזיה, שזה מים עם מלחים, ולא אוכל. לכן מים חממים או תה צמחים ומשהו מלוח קטן כמו קרקר או כמה שקדים מלוחים, זה כיוון טוב ראשוני להתאוששות ראשונית. אבל הפתרון הטוב ביותר לדעתי, על מנת ליהנות מכל היתרונות הבריאותיים של הצום ולשבור אותו בצורה נכונה, זה עם מעט חלבון רזה ומרק עוף צח, בגלל כמות המינרלים הגדולה שיש בו וגם חומרים חיסוניים שיוצאים ממח העצם. אז מרק עוף עם עוף או טופו למי שלא אוכל עוף, זה נותן חלבון, נותן מינרלים, נותן נוזלים וזה גורם להתאוששות מהירה. מי שלא רוצה יכול ללכת על חלבון קל כמו יוגורט מועשר בחלבון או גבינה רזה. אחרי שעה בערך, שהמעי שב לתפקד טוב יותר, אפשר ארוחה מלאה ומאוזנת שכוללת את כל אבות המזון, פחמימות, סיבים, חלבונים. ותזכרו, אם אתם ממש רעבים, אל תתנפלו. אכילה בכמויות גדולות אחרי הצום יכולה להכביד, לא נעים. תמנפו את היום הזה למשהו שהוא טוב, לבריאות שלכם, למשהו שהוא טוב לגוף שלכם. אז קודם כל, לפני שאתם רצים לקחת מה שהעיניים רוצות, תנו לגוף את מה שהוא צריך. שתפו את זה עם חברים שרוצים ללמוד איך לטפל בגוף שלהם טוב יותר, ושיהיה צום מועיל וקל.